רק אם נהיה מאוחדים, נמשיך להצליח. לדוד משה הייתה חווה איה איה הו. לאחר מכן גם קיבוץ לקח איתו איה איה הו. ואז ארגון קם משלו איה איה הו. זה אולי הזמן והמקום בו נקשה מי הוא בכלל אותו דוד משה. האם זה הוא? האם זה הוא? קוראים לי דוד משה, זה השם. רואים אותי ברחוב, שלום דוד משה. הם חושבים שאני התמונה שנמצאת על הלוח. או אולי זה הוא. את הסיפור הזה דחיתי כי זה עלה כמה פעמים. ואולי זאת בכלל דודה. אתה לא נורמלי, יש בישיבה, תעוף מפה. איך הגיע לכאן הדוד? האם בנדידת שבטים? האם בעלייה בלתי לגלית? או בצמיחה מגאולת הקרקע? וקופר נזכר ושר. נשק לארטישוק פלירטטו עם בטטה, ועם בצל היה סקנדל היו דמעות. את הריקוד גבעול אל על ראש למטה, למד בערוגה ולא בספריות. חברים וחברות, עובדים ועובדות, סוף סוף אחרי יובל שנים יבוא לחקלאי קוצר ולתעלומה פותר. תגיד לי מתי מותר להשם. הבוקר בא, אז תגיד תודה. שלוש ארבע ולעבודה. מה אתה חייב את זה לעצמך? מה אתה חייב למשפחה? מה אתה חייב לשפוך הרבה זהה? אז 3-4 ולעבודה. הערב בא, אז תגיד תודה. 3-4 ולמנוחה. מה אתה חייב את זה לעצמך? מה אתה חייב למשפחה? שימשיך ליזום. אני חושב שאחד הדברים הגדולים שהוא עושה באמת, היזמות שלו. שימשיך להתקיים ולא יסתאב. יש לי הרגשה של משפחה ביחד. כן הבוקר בא לעבודה, כן 3-4. אז זה לא התפוח שעושה את ההבדל. זה לא הגזר שעושה את השפיץ. זה לא הלימון שעושה את המיץ. זה אותו מגדל שאומר... אני חושב שזה כמו כל קואופרטיב, זה דבר טוב. תלוי איך שעושים את זה. ובינתיים יחם הצליח להתקיים בכבוד. או אותו עובד שמסיים. גאווה גדולה. לראות שהוא פרסומת, מכירים לנו, אומרים להם חבל מעון, אתם דוד משה. ובעצם כולנו ביחד, וכל אחד לחוד, יוצרים כאן ביחם את שיא האיכות. צ'יצ'ו, בוא רגע, תראה, עוד מטוס באוויר. הנה אלבום ואני תמיד באדמה, עם מפתח שוודי ביד. אתה יודע למה שוודי? כי ברגים חלודים ועיקשים לא זזים. אבל אני עם מפתח שוודי וקצת זזקל, מזיז אותם. 30 שנה במקצוע, צ'יצ'ו. זה לא צחוק. תראה, הוא כבר באוויר. ואני באדמה, עם מפתח שוודי. למה מפתח שוודי לא הולך ביחד עם שוודיה? תראה איזה דחקה. את הברגים החלודים והמקודין אני מזיז, ולאלו שצריכים להחליט לא הצלחתי להזיז אפילו בורג אחד קטן. משה, תגיד לי, למה לך שוודיה? כאן אתה על האדמה ושם אתה על הרגליים על הקרח. משה, מה יש לך לחפש שם? שם קר מאוד, יכול להתחלק ולשבור רגליים וידיים על היסטור. בינינו, משה, אולי אתה מחפש יפות.